היו שחקנים גדולים לפניי והיו שחקנים גדולים אחריי, אבל בזה שהם מעריכים אותי השחקנים ככה ואוהבים אותי ונותנים לי כזאת פרידה, זה הדבר הכי מיוחד שיכול להיות. כשמסתכלים על הבית בו גדל נתחו בכפר קמה, קשה שלא לחשוב על ההסתברות הסטטיסטית הנמוכה שילד מקהילה של 5,000 צ'רקסים בכל המדינה יהפוך לקפטן הלא יהודי הראשון של נבחרות ישראל מהנוער ועד הבוגרים. הערב אני מצפה שיעריכו, ישימו בצד המון דברים ויעריכו את ההישג של הבחור שהתחיל מכלום. בתור אחד שכל העיניים עליו, ביברס חטף ביקורות על כך שהוא לא שר את ההמנון. נתחו היה זקוק לכל יכולותיו החברתיות כדי לתמרן במקום בו יש מעט מאוד מרווח תמרון.